התחלנו פה מסורת של ימי שישי, שזה נקרא קבלת שבת. יהיו פה אומנים, ויהיה פה מוזיקה, ותהיה פה אווירה, והבריזה של הים, וממש כיף להיות פה להעביר ערב נחמד ביום שישי בערב. שבוע הבא תופיע פה ינית אסולין, אנחנו נתחיל את ההופעה החיה לקראת השעה 18:00 בערב. תבואו, יהיה שמח.